לא, לא, אתה פוגע לי בכבוד. אוקיי, תגיד. תודה, תודה לך. עד מחר שלי. תודה רבה, עד מחר. תודה. וואלה ירון, איזה כבוד נותנים לך פה, תאמין לי, הלוואי עליי. תגיד לי, למה הזמנת אותי? מה? תראה רן, שמעת שעמית מתחתן, אה? בטח ששמעתי שעמית מתחתן, זה כל יום. חשבתי... אולי... לא, אין, אתה יודע, ירון, אני אוהב אותך, מילא אני, אבל עודד, אין סיכוי שעודד תשתכנע, אין דבר כזה. אתה את עודד תשאיר לי, אני אדבר עם משה מהפלאפל. משה מהפלאפל, תאמין לי, הכל עליי, יסדר הכל. כן, יסדר הכל. תדבר איתו. יאללה, דבר. רגע, אני עכשיו מתקשר, אני רגע אחד. מפלאפל נטו אימפריה בתל אביב, בבקשה. משה ככה מאוקראינה בא אליך, פלוס מינוס יד. כן, בבקשה. אהלן משה, מה קורה לו? תעשה לי מנה בבקשה. כן, בבקשה. שמעת שעמית מתחתן? אולי... וואלה משה, בחיים אל תזכיר את הלהקה, אתה שומע? בחיים אל תדבר על זה ותשכח מהמנה. עצור! רק תסתכל עליה! אני לא מסתובב משה. רק תסתכל עליה! עצור! אהלן. תב אתה. כן. איפה היית? יואו! כפרה עליי. יאללה, עוד אחד, אני לא מאמין זכיתי. תראה כמה הוא עושה עודד, מה אתה עושה פה? כפרה? תראה, זכיתי בדובי ודרקון. מאוד יפה מאוד. בשנות ה-80 אתה... די כבר, די, צא מהקטע הזה. די. 2 שקל עודד, 2 שקל. בשנות ה-80 אתה... רוצים לך דובי. 2 שקל. אז כפרה תתעשת על עצמך, תוציא את הבובות. מה קרה עודד? עמית מתחתן. מלודיקה. הוצאתי אותה מהנפתלין, חביבי. עמית מתחתן? מתאחדים? מתאחדים. תביא את הבובות, תארוז אותם, תיקח את הגיטרה, אל תחכה לנו. קח את הבובות. יאללה, מתאחדים. בוא כבר.